אנחנו בפרשת ויצא, שמתארת לנו בתחילתה את חלום יעקב. יעקב יוצא לדרך מבאר שבע לחרן, למצוא לו אישה בציווי של יצחק אביו, שעוד מתואר לנו בסוף הפרשה הקודמת. בדרך הוא עוצר במקום שנקרא אז לוז, אחר כך הוא יקבל את שמו בית אל, ושם יעקב חולם חלום מאוד מאוד מיוחד, שאותו אני רוצה לדרוש. החלום מתואר לנו בראשית כ"ח, פסוק י"ב, ואני מקריא מתוך הפרשה. ויחלום והנה סולם מוצב ארצה, וראשו מגיע השמיימה, והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. מה בעצם מתאר לנו אותו חלום, אותו חזון שיעקב חווה בדרכו לחרן? אז תוך כדי הסתכלות מילונית בעצם אפשר לראות שיש 3 פרשנויות שונות למושג חלום, ואני מצאתי שכל אחד מהפרשנות יכולה להתאים לנו לחלום יעקב. הפרשנות הראשונה מדברת על מציאות מדומה שחווים מתוך שינה, מעין חזיון לילה. אין ספק שיש לנו פה מקרה כזה, תואר לנו שיעקב בעצם נרדם וחולם חלום, ויש בו את החיזיון הזה של הסולם עם המלאכים, עם כל האלוהים, שבעצם נותנים לו את המסר של חלום יעקב. הפרשנות השנייה היא איזשהו רצון עז להגשים מטרה עתידית, שאיפה או חזון, יש לי חלום להגשים את זה בעצם המהות שהיא מאוד מאוד חשובה לי, ויש לנו את זה גם כאן. אם נסתכל קצת יותר קדימה בפסוק י"ד, אנחנו בעצם נקבל אולי את אותו חיזיון, דרך מה שמתאר לנו המקרא, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה, וצפונה ונגבה, ונברחו בך כל משפחות האדמה ובזרעך. בעצם חלום יעקב, לפי הפסוק הזה, מתאר לנו איזשהו חזון, שהוא עתיד לרשת את הברית שהייתה בין אבותיו לאלוהים, ברית בין אברהם, ברית בין יצחק, ועכשיו הוא בעצם עתיד לרשת את הדרך הזו, שתוביל אותו בהמשך, דרך המאבק עם מלאך האלוהים במעבר יבוק בדרכו חזרה לארץ ישראל, שם הוא יקבל את שמו ישראל. בעצם ישראל אבי 12 הבנים שהם 12 השבטים, שאחר כך בעצם יהפכו למה שאנחנו היום, עם ישראל. אז יש לנו בעצם את החיזיון, יש לנו פה בעצם את השאיפה, את הרצון העז בעצם לרשת את הברית, לפרוץ את הגבולות שהוביל אותו להיות אבי האומה. פרשנות נוספת לחלום היא חוויה מדהימה. בשפת היום שלנו בעצם אם יכולים להגיד, הייתה לי חופשה חלומית, היה לי חופשה מדהימה בעצם, וגם כאן יש כאן חוויה שאין ספק שיש בה משהו מאוד מדהים, משהו פנטסטי. אותו סולם עם מלאכים שעולים ויורדים בו השמיימה, יש פה איזשהו חיזיון מאוד מאוד מדהים גם בהקשר הזה. אני רוצה להציע פרשנות נוספת שלי כאיש חינוך, שבעצם יש פה גם איזושהי חוויה של התרוממות רוח, שאנחנו יכולים לחוות אותה דרך הלימוד, דרך המפגש עם הנשגב. למשל, כאשר אנחנו נפגשים עם איזושהי יצירה מוזיקלית, יצירת אומנות, או עוברים איזושהי חוויה של לימוד שמאוד מרתקת אותנו ויכולה גם להשפיע עלינו אחר כך ביישום של חיינו הפרטיים, אם בכתיבה, אם בחינוך, אם בכל דרך אחרת שנבחר. בעצם אנחנו יכולים לחוות כמו את החוויה הזאת של הסולם, של העלייה מהמקור ההשראה, מן הנשגב, ליישום בתוך חיינו הפרטיים, לירידה בעצם לארצי. אם נסתכל רגע בהיסטוריה של עם ישראל, אני חושב שגם על זה חשוב לתת את הדעת בהקשר הזה, כך שלאחר חורבן המקדש בעצם נפסקה עבודת הקורבנות דרך הכהנים בירושלים, ועברנו מה שנקרא מעם של מקדש לעם של מדרש, דרך פרשנות חז"ל, דרך ארון הספרים היהודי, אם זה המשנה והתלמוד, התורה שבעל פה, אחר מכן ספרות הגאונים, הפילוסופיה והמוסר היהודי, שיכולים לתת לנו המון מקורות השראה ללימוד והמשכיות של המסורת של התרבות שלנו. אם כך, חלום יעקב מסמל לנו את אותה
תופעה של התרוממות רוח, שאפשר לקחת אותה גם לעולם הלימוד וההשראה. בעולם המודרני אנחנו לא זקוקים עוד לפולחן הקרבת קורבנות דרך כהנים, אבל אין ספק שיש את אותו צורך בלימוד והתפתחות רוחנית, כפי שהבינו זאת חז"ל. כשאנחנו לומדים, אנחנו בעצם יכולים לחוות את אותו חוויה של התרוממות רוח כמו בסולם יעקב, שתעודד אותנו לפרוץ גבולות, אם זה במדע, אם זה במחקר, אם זה בהנחלת ערכים לדורות הבאים, אם אנחנו עוסקים בחינוך. ומכאן אני מציע לכל אדם לדרוש וללמוד מתוך עולם הרוח והמחשבה, גם של מקורות העולם היהודי, גם של עולם הרוח האנושי, למצוא את הדרך האישית, לפרוץ גבולות דרך החוויה הנסגרת של הלימוד, של מקורות ההשראה, וכך אולי אנחנו יכולים למצוא את החיבור לאותו חלום יעקב שמועדד אותו לפרוץ קדימה ואחר כך להיות בעצם אבי האומה.